מדברים בסופו של דבר על שבוע שבו הפלסטינים מקבלים הכרה ברוב עצום באום. בהחלט יש אכזבה על כך שמדינות, שמדינות ידידותיות וימשיכו להיות ידידותיות, פנו להימנעות, אפילו חלק לתמיכה לצערי הרב. ההסברים שלהם זה בעקבות המבצע בעזה, לחזק את הרשות, להחליש את החמאס, אבל זה לא תופס מים. הרצחת וגם ירשת. הם גם כאן מנסים לרצוח אולי את הלגיטימיות שלנו, בוודאי גם את תהליך השלום, והם גם מנסים פה לרשת אותנו, אבל הם לא יצליחו כמו שלא הצליחו עד עכשיו. לגבי התגובה שלנו, היא תהיה תגובה שתסייע לאינטרסים של ישראל. אנחנו נעבוד מן הראש ולא מן הבטן, אבל אנחנו בהחלט היום משוחררים מהרבה מהמחויבויות שלנו, אם לא מכולה. בעצרת הכללית, אנחנו ידענו מראש שהמשחק שם מחור, זו אותה עצרת הכללית שקיבלה ב-75 את ההחלטה הבזויה הזאת שמשווה ציונות לגזענות. כבר ב-1988 קיבלו את ההצהרה אז של ערפאת על עצמאות. לעצרת הכללית אין שום משמעות. הממשלה הזאת, מהרגע הראשון, ניסתה לבוא למסע ומתן ישיר, אמין, כנה, כן, עם הפלסטינים. היה נאום בר אילן של שתי מדינות לשני עמים של ראש הממשלה. הייתה הקפאה של 10 חודשים של התנחלויות. אמרה היום יפה מאוד מזכירת המדינה קלינטון, מדינה פלסטינית עוברת רק דרך ירושלים, דרך מסע ומתן עם ישראל, דרך ממשלת ישראל בירושלים, לא דרך אולמות באום ולא דרך מקומות רחוקים אחרים. זה 138 מדינות מביעות אמון באבו מאזן במדינה פלסטינית. אבל חייבים להגיד ביושר שזה דבר שאנחנו הבנו מראש. אנחנו כבר לפני שנתיים אמרנו שהמאבק העיקרי מבחינתנו היה במועצת הביטחון. אנחנו עשינו הערכת מצב, אני חושב, תוך ניתוח שהוא התברר גם די ריאליסטי, שבמועצת הביטחון, שזה הארגון החשוב, כדאי לשים את כל הלחץ שם, ואכן הפלסטינים לא עברו במועצת הביטחון שנתיים ברציפות, ואפילו לא נזקקנו לווטו אמריקאי. גם אותן מדינות שהצביעו בעד, רבות מהן, כן? כולל איטליה וספרד, עוד פעם, זה אכזבה, שמסתכלים על הסבר ההצבעה, כן, שהוא גם חשוב להיסטוריה וגם במציאות הקיימת, הסבר ההצבעה הוא כזה שלא נותן לפלסטינים יותר מדי קרדיט. ודרך אגב, מה שעשה אבו מאזן אתמול, כן, שהוא כל כך מתגאה בזה, לא רק שהוא מנוגד לכל ההסכמים, הוא גם קשר את ידי יורשיו. מי שלא יהיה בעתיד מנהיג פלסטיני, כן, לא יוכל להתגמש בעקבות ההחלטה הזאת. בוודאי החמאס חיים בבית זכוכית. אם הם יפנו לבית המשפט בהאג, אני חושב הם יהיו הנאשמים הראשונים. לישראל אין מה להתבייש במוסריות הרבה שלה, של כל חייליה ומפקדיה, ולכן זה לא מדאיג אותי, לא אלמן ישראל, ויש לנו גם דרכים משפטיות וגם מדיניות להילחם בתופעות כאלה.